צריך לנדוד בשביל לשרוד, צריך לנדוד בשביל לשרוד, בשביל לשרוד. הם כיסחו חצי עיר עד שהבנתי שזה לא עובר. כותב מכתב מהיר כדי שיום אחד אזכר. זה לא קשור לחופש, דמוקרטיה או מילים גדולות, זה קשור ללעשות את מה שצריך לעשות. אחרי הפצצה השלישית עד הבוקר ידעתי שדי, ואת ידעת גם ונצנצה לך העין. לא היה צורך לדבר, הלכת למקרר, התחלת להעמיס, אני יצאתי לחצר. הבאתי שק של תאנים, כתבתי גם לימון בכיס, שמתי רוזמרין ואז רצתי לארון. הוצאתי מהגרב את כל המזומן ליום צרה, מהשידה את הטבעת של אמא זיכרונה לברכה. אמרתי לילדים שיוצאים, רק הבכור שאל מתי חוזרים לנעול את הדלת. אמרתי לו תנעל, תכננתי לנסוע לגבול או לנמל, היה לי ג'ריקן דלק, מילאתי את המכל. אחרי פחות מקילומטר ממש בכביש הראשי שמו מחסום, נהיה פקק לא אנושי. כשהגיע תורנו נתתי לשוטר תאנה, הוא שאל לאן אתם? אמרתי חתונה. אני יוצא לדרך, נוסע למקום אחר, חייב לקום ללכת, כי ככה אי אפשר יותר. אני יוצא לדרך, נוסע למקום אחר, חייב לקום ללכת, כי ככה אי אפשר יותר. אחרי המחסום הראשון עברנו עוד 3 פעמים בקשיש, פעמיים כי הילדה הקטנה ביקשה, כפרה עליה, אם יקרה לה משהו אני יודע, אני אשתגע. בסביבות 5 בבוקר התקרבנו אל המזח, מהכביש ראיתי ים סירות, חלק מצ'וקמקות רצח. בנו גדר בכניסה עם עמדת משטרה ושלט כזה שאומר שהכניסה אסורה. התקרבתי אל השער ושאלתי עדש, הגיע האחראי אמר לי אתם כולכם ב5. הוצאתי מהכיס את כל השטרות וכל המטבעות, אבל הייתי קצר באיזה אלפייה לפחות. זה הטנדר שלך? אז תביא את המפתחות ותגיד לאשתך שתוריד עגילים, שרשראות, טבעות, הכל תביאו אליי. אחר כך שמנו חגורות הצלה ורצנו אל המים. הסירה שקיבלנו נראתה בסדר יחסית, איך שעלינו אליה עשינו חיבוק משפחתי. אל תדאגו ילדים אמרתי, הכל טוב בינתיים, אבל תכלס מרוב פחד כמעט עשיתי במכנסיים. אני יוצא לדרך, נוסע למקום אחר, חייב לקום ללכת, כי ככה אי אפשר יותר. אני יוצא לדרך, נוסע למקום אחר, חייב לקום ללכת, כי ככה אי אפשר יותר. יצאנו לפני 2 שעתיים ועכשיו בלב ים אני נשאר חיובי, אני מעודד את כולם. אני יודע שאסור לחשוב על מה שנשאר מאחור, כי יש עוד הרבה קושי שצריך לעבור, אבל זהו, שמנו את המלחמה מאחורינו, הוצאתי את כולם משם, העתיד לפנינו. זה לא קשור לחופש, דמוקרטיה או מילים גדולות. כותב מכתב בשביל לזכור מה הייתי צריך לעשות בשביל לשרוד. אני יוצא לדרך, נוסע למקום אחר, חייב לקום ללכת,